יש אצלי משהו לא פתור. בשביל להבין את זה, ובשביל אולי יום אחד לפתור את זה, אני צריך לחזור לסוף הקיץ של 2013, לבית חולים מחוץ לסן פרנסיסקו. האם אתה יכול לזכור? חיים ומטיילים בין גבעות בשבילים מאולתרים מאבני הצור. לרגע הזה שהרופא תורן שאל אותי אם אני מסוכן ועניתי לו, אני לוחם בשייטת. אני יכול להרוג עם הידיים. מאותו רגע, החיים שלי השתנו, כי נכנסו שבעה אנשים לתוך החדר ועזקו אותי למיטה. בשביל להבין את זה, צריך לחזור עוד שנה אחורה, ל-2012, לתקופה שהייתי לוחם בקבע, בשייטת 13, וחלק מצוות ישראלי של לוחמים. לרגע הרגשתי שייך. מגיל צעיר חייתי בצרפת, באנגליה ובארצות הברית, עד שחזרתי לארץ לבד בגיל 18, וסוף סוף מצאתי איזושהי שייכות, משמעות. עד שיום אחד הזמינו אותי לעשות פוליגרף, ודיווחתי על שימוש בקנאביס במהלך פציעה ובחופשים. אחרי כמה חודשים של שגרה ומבצעים, הקדימו את סוף השירות שלי, מה שהיה שוק לכולם. לא כך ידעתי מה לעשות, לא הרגשתי שיש לי רגע לעצור ולהיכנס לתוך העולם הזה של האחרי צבא. אז החלטתי להיות מבולבל במסדרונות הבינתחומי ולתת לנפש ולסובבים אותי קצת נחת. וכשיגיע הקיץ רציתי לחוות טיפה מכל מה שהחמצתי, מהטיול אחרי צבא, ונסעתי לקליפורניה. מפה לשם הגעתי לפסטיבל הברנינג מן. זה היה בשבילי רגע טרנספורמטיבי גדול, להיות במקום עם מלא חופש, לפגוש אנשים מכל העולם ולחוות חוויות פסיכדליות. הייתי לגמרי בעד כל השלום והאהבה, אבל היה אצלי איזשהו משהו לא פתור עם הזהות שלי. מי אני? מה אני? האם אני לוחם או לוחם חופש? עזבתי את הברנינג מן ונפגשתי עם בן דוד שלי גיא, ונסענו קצת לטייל בכל מיני מקומות של טבע בקליפורניה. הרבה אנשים עושים סמים, אבל לא לכולם קורה מה שלי קרה. ועדיין, הייתי בטוב, והרגשתי בספקטרום הזה של הנורמטיביות. בכל זאת, חזרתי מפסטיבל, חגגתי את החיים, ונשארתי קצת בהיי. ואז, עוד טיפה אחת של LSD. אולי טיפה אחת יותר מדי? ומשהו קרה. ההתעוררות הנפשית, ההערה, המשיחיות, האסוציאטיביות, הקשר בין כל מה שחוויתי לזיכרון הקולקטיבי וההיסטוריה התרבותית שלנו, החוויות והטראומות שלי ושל העולם התחילו להתערבב. לאט לאט אנשים הבינו שאני חווה משהו. דיברתי קצת עם חברים ומשפחה בארץ, ובן דוד שלי הבין שמשהו כבר לא בסדר. לא ידעתי את זה, אבל ברגעים אלה, אבא שלי עלה על מטוס כדי להחזיר אותי לארץ. אבל עד אז עברתי מסע מטורף, מלא בחוויות ורגעים עוצמתיים. בכל יום קורה המון, ובקצב מאוד מאוד מהיר, עם מלא תובנות וריגושים. באחד מהם, בן דוד שלי ואני נוסעים באוטו, ואני מנווט. ופתאום אני חווה את כל החוויות הקשות שהיו לי בשירות, דברים שהייתי צריך להתמודד איתם, הלחץ הזה שאסור לטעות, הדריכות, הפחד והסכנה. ואז, לצד הדרך, על קו החוף, אני רואה כלב ים פצוע. אני צועק לבן דוד שלי, עצור, עצור, עצור. אני יורד מהרכב ורואה שם אנשים מעבר לצוק ומסתכל על הכלב ים ואני שואל אותם, הוא בסדר, הוא בסדר? והם עונים לי, אנחנו לא יודעים. ראיתי שם את הכלב ים, את הסיל, ופתאום הכל התחבר לי. הסיל, הקומנדו, הלוחם, היה פצוע. אז רצתי אליו להציל אותו. ירדתי מהצוק, עצרתי ממש לפניו, ופתאום הוא התעורר, הוא קם, הוא היה בסדר, הוא היה בחיים,
הבנתי שהכלב ים הזה, המטאפורה ללוחם קומנדו האמריקאי, הסיל, הכלב ים, אני. אולי אני פצוע, אבל גם אני אתעורר, אני אקום ואני אהיה בסדר. התמלאתי בתקווה שראיתי את הכלב ים הזה נכנס למים ושוחה. רצתי בחוף, הייתי מאושר, והרגשתי איך הכל מסתדר. אבל לצערי, היום הזה קיבל תפנית, כשגיליתי שאבא שלי בדרך לבית מלון, וכשנפגשתי איתו הכל נהיה מאוד קשוח. והתחלנו לריב, והרמתי את הכל. לא יודע אם הוא ניצל את ההזדמנות, או שבאמת הבית מלון ביקש אישור רפואי מהמיון שהכל אצלי בסדר. אז הלכנו לבית החולים, ובכניסה ראיתי את השומר וחיבקתי אותו, כי אני כולי הייתי באהבה ובנתינה. היה בי רצון לעשות תיקון עולם על העוולות שחוויתי, העוולות שחוותה האנושות, כי אני הרגשתי מחובר לכל האנושות, כי כולנו אחד. וזאת בעצם המלחמה שלי עד היום הזה, לעשות טוב ושלום ולהפיץ אור ואהבה. וחיבקתי את השומר ואמרתי לו, גם לי היה פעם נשק, אבל הכל בסדר. היום אני פה, אני הולך לטפל בעצמי. ואז שם, בבית חולים, מחוץ לסן פרנסיסקו, עם אבא שלי, בן דוד שלי ובן דוד של אבא שלי, ישבתי וחיכיתי לרופא תורן. כשהוא הגיע הוא שאל אותי אם אני מסוכן ועניתי לו את האמת, הרי זה מה שימנו אותי להיות, לוחם, וזה גם מה שהתמודדתי איתו באותו רגע, בשבר זהות של מי אני ומה המקום שלי בעולם, מה אני צריך לעשות ואיך אני יכול עדיין להיות משמעותי ולחוות את הגדלות הזאת, את הכוח הזה, את העוצמות, איך אני יכול להתמודד עם הבושה של השחרור מהצבא, איך אני יכול להוכיח את עצמי בפני עצמי ובפני העולם ובפני כל האנשים שהשקיעו בי. את כל זה לא הצלחתי לתווך, כי כשאמרתי שאני מסוכן ואני יכול להרוג עם הידיים, נכנסו שבעה אנשים וקשרו אותי למיטה, ואז זריקה ועוד זריקה ועוד זריקה, ומאותו רגע נכנסתי אל תוך המעגל הזה של עולם הפסיכיאטריה, ועשר שנים עברו, ועוד לא הצלחתי לצאת ממנו. זה שאני מטופל ויש לי הגדרה לא אומר שאין לי משמעות, שאני לא יכול לחיות חיים מלאים. זה לא אומר שלא הגעתי למלא הצלחות ושלא נתתי. אבל לפעמים זה לא מספיק רק לתת, צריך ללמוד גם לקבל. לקבל עזרה, לקבל תמיכה, לקבל ייעוץ, לקבל השראה. אי אפשר לנסות רק להציל את העולם, כי בשביל זה, לפני הכל, אני צריך להיות בריא. Go away, go miles and miles again. You set your path, you're following a plan. You find the new, you know. Find a sing. You go away and there you are again. הרבה זמן רציתי לעשות סקירת מעגל, לסיים את מסע הגיבור שלי ולהגיע לאיזושהי הבנה שתרפא אותי ואיתה אני אוכל לרפא אחרים ואת העולם.
it's time to leave.